תודה, אדוני היושב-ראש, חרגת מהנוהל ומהתקנון ואפשרת לי לומר מספר משפטים. אני, להודות על האמת, חוזר לכנסת בפעם השלישית ברגשות מעורבים. בין האופטימיות שלי כתכונה ידועה לבין הפסימיות. כאשר קו העוני, הפשיעה והאלימות בעלייה מתמדת, ולעומת זאת מועדון המיליונרים שלנו גודל כל שנה ב1,000 מיליונרים. אולי זה גם הזמן לומר, אדוני היושב-ראש, ומכובדיי השרים, חברי הכנסת, כבוד ראש הממשלה, שהיה מובן מאליו תרומתה של האוכלוסייה הערבית בבניינה ושגשוגה של החברה הישראלית. לצערי, לאחרונה זה נוטל בספק. אבל אני גם אומר שאני ממשיך להאמין שהשלום הוא הדרך הטובה והערובה ביותר לביטחונה ועתידה של ישראל. כמו כן הוא הערובה והאופציה הנכונה להקמתה של מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל. אני מאמין, אדוני היושב-ראש, שאנחנו חייבים להתפכח למען עתיד ילדינו, למען עתיד טוב יותר. תודה רבה. תודה רבה לחבר הכנסת בסמכויות מלאות ובזכויות מלאות, גאלב מג'אדלה, יהיה ברוך.